להחליט, הקדוש ברוך הוא ורוחניות, או העולם הזה, מה אתה מחליט? אז ככה. מיד כולם חושבים על מה? על זה שאני כאילו מדבר עכשיו על למות על קידוש השם. לא, אני לא מדבר על זה. כשאתה צריך עכשיו להחליט, שאתה צריך לרוץ לפרנסה שלך, או כרגע יש לך ממול זה, משהו שהוא רוחני, אבל זה כרגע סותר, מה אתה עושה? מה אתה עושה באותו רגע? אם הסיפור כולו זה להגיע לדבר שנקרא עץ חיים, כי שם הכל התחיל. עץ החיים בתוך הגן ועץ הדעת טובה. זה הסיפור. עץ הדעת מהות, עץ החיים מקום. כשאדם מקבל שם של מקום, הוא צריך להבין שיכול להגיע למקום הזה. כשאדם מקבל מהות של דבר מסוים, זה אומר שהוא צריך להבין אותו. זה אומר לך הקדוש ברוך הוא, אין מצב ואין מציאות שאתה לא תהיה פה בעולם הזה בלי עץ שנקרא עץ הדעת. אי אפשר. מה אנחנו עושים עכשיו? לומדים תורה. במה? בדעת. אתה חייב דעת כדי ללמוד תורה. אז מה זה עץ חיים? אמרנו שזה הפך הדעת. אמרנו שעץ חיים זה פרדוקס. אז בשמה אני צריך דעת? זה הדבר המדהים. לא תוכל להגיע לעץ חיים בלי שתעשה את כל הדרך שלך מבעץ הדעת. נו, בסדר. אז אני רוצה לעשות את הדרך שלי בעץ הדעת ולהגיע לעץ חיים. נו, איך עושים את זה? שופטים ושוטרים תיתן אחד בחודשי ערך. מה זה אומר? הדרך היחידה להגיע לעץ חיים, מה זה אומר? כל אחד יכול לקרוא תורה, כל אחד יכול ללמוד גמרא, כל אחד יכול ללמוד זוהר. לומדים את זה בכל העולם, גויים לומדים את זה בכל כיוון אפשרי. מה ההבדל בין אם יהודי שקשור לעץ חיים לומד את זה, לבין יהודי שלא קשור לעץ חיים לומד את זה, לבין גוי שלומד את זה? מה ההבדל בין שלושתם? פשוט מאוד. גוי שלומד תורה, הוא לומד תורה כמו שלומדים ביולוגיה. הוא לומד תורה כמו שלומדים גמרא, כמו שלומדים גיאוגרפיה. הוא לומד תורה כמו שלומדים כל מקצוע לוגי אחר שקיים בעולם. הם מוצאים את זה מלא. הם לומדים שיטות חשיבה. כן, היום במזרח הרחוק זה טרנד. שלומדים לוגיקת חשיבה על פי לימוד גמרא. למה? כי לימוד הגמרא זה לימוד גמרא בצורה אחרת, לחלוטין. זה לא כמו לוגיקה אחרת שקיימת בעולם, זה משהו נוסף. שאתה יכול מזה להגיע להרבה מאוד דברים. באו הגויים. זה מעניין שדווקא אנשי המזרח הרחוק ותפסו את זה. הם הבינו שיש כאן משהו. הם מרגישים את האור. אז הבנו איך כל לומד גמרא. איך יהודי שלא לומד עץ חיים לומד גמרא? כלומר שלא קשור לעץ חיים, איך לומד גמרא? הוא לומד גמרא. הוא לוקח את הראש שלו, הוא לוקח את הגמרא, הוא לומד. יופי. זה יכול להיות פרופסור באוניברסיטה, זה יכול להיות אדם שלא שומר תורה ומצוות, וזה גם יכול להיות אדם שכן שומר תורה ומצוות. לומדים את הלוגיקה של הגמרא, נקודה. יש הבדל בין השניים? יש הבדל קטן. כי ליהודי יש כאן כלי שאין לגוי שהוא לא משתמש בו. מהו הכלי שהיהודי הזה שעכשיו לומד כמו הגוי לא משתמש איתו? תשובה, השערים שלו. מה זה אומר? אם אתה מבין ויודע בצורה חד משמעית שכדי ללמוד את הדבר הזה שנקרא תורת השם, זה תורת השם, יש פה בדבר הזה עץ חיים, ועץ החיים הזה נמצא, שימו לב, ועץ החיים בתוך הגן. מה זה עץ חיים? לא יודעים, אבל איפה הוא נמצא? הוא בתוך הגן. הוא בתוך הגן. הנה הגן.